תהיה שנייה. זאת אומרת, מולי קצורין עולה לטופ 8, מקבל את בילבאו, ושימו לב עוד פעם לתצוגת הכוח הספרדית, בדיוק כמו ביורוליג. בילבאו ראשונה בבית שלה, גרן קנריה ראשונה בבית שלה, ולנסיה בדרך להיות ראשונה בבית שלה. הקבוצות הספרדיות מראות את העוצמה שלהם במסגרות האירופיות. רבע האחרון יוצא לדרך עם הצהרת כוונות עכשיו, טרס סימונס. אם נותנים כאן שתי נקודות, אבל בצד השני יסייטיס פשוט בלתי עציר. דיברת בתחילת המשחק מהערבים האלה שזה מתלבש לו. זה לא הערבים שמתלבש לו, הוא חופשי. צר לי להיראות כאילו אני לא מפרגן לו, אבל הוא 5 מ-8 וכל ה-8 היו חופשיות. ג'טר, טוב. çok farklı 81-58 23 sayı farkla yendi ki הוריד ל-6 את ההפרש. bu grupta Gran Canaria וושינגטון. ve Nymburk tur atladılar, çeyrek finali soldular. İlk turda ilk roundda 3 maçı kazanmış. İkisini deplasmanda kazanmıştı. Nymburk Telekom deplasmanda yemiş. 3-3 yapmıştı. Garanti gibi bakılıyordu ama כדור מן הצד לזכותה של הפועל ירושלים. Gran Canaria kaybetti ve elendi. Türk Telekom'da sevgili seyirciler grubu 2 galibiyet 4 yenilgiyle tamamlıyor. הנטר עכשיו עם ג'טר. Teselli alıyor bugünkü galibiyetle. Onları da kutluyoruz. Centilmence gerçekten oldukça başarılı bir mücadele verdiler. Umarız gelecek yılları daha fazla. סימונס מרחוק, וזה נכנס, טרס סימונס. Arka üçlükler başladı. זה נראה היה שהוא לא מכוון לסל בכלל. Eli sıcak. בקצ'ן שוט הזה, אבל נכנס כמו גדול. Son periyoda onun üçlükleriyle. מחליט לקחת את המשחק עליו טרס סימונס בפתיחת הרבע הרביעי. Fark 2 sayı. גודס מציב את תומפסון על וושינגטון כי הוא חושש מהחדירות של וושינגטון לסל, אבל אז באה החסימה. וושינגטון לא יכול לבד בחסימה הזאת, אף אחד לא עושה חילוף ואף אחד לא עוזר. תומפסון. הוא ג'טר, הוא לא סולק. שרון ססון עם קליעת המשך טובה, מוריד שוב ל3. ירושלים עדיין בטווח נגיעה. Tekrar ekranlarınızda bizim savunmamız Silibanot'a gelmekte gecikti. Şason'da סולק. הנטר חוטף לו את הכדור. אומר את זה עכשיו תומפסון עד הסוף, וזה רק נקודה. Birleşik Amerikalı Jion Thompson. הטורקים מחפשים את וושינגטון כל הזמן, הוא זה שההתקפה מתחילה ממנו, ועכשיו תומפסון הצליח לנצל את זה כדי לחטוף את הכדור, אבל הוא יצטרך עזרה כי וושינגטון יקבל הרבה חסימות. ססון מבצע עבירה שם על ג'וגלו. 73-55 çok büyük fark var. 60-55'ten 70. והיה לרנצ'יק. Seyircisinin de desteğiyle muhtemelen İspanyollar şu an coşkulu. Bu sonuçla yani oradaki fark son 10 dakikada kaybolmazsa Apoel Jerusalem çeyrek finale yükselecek gibi gözüküyor. Diğer gruplara tabii Benetton Basket da onların çıkma şansı yoktu. ברוסיה בסקט karşısında şu anda 20 sayı farkla önde. Böylece יש נקודות גם עבירה במהלך הזה, מייק ווילקינסון. יותר מזל משכל הטורקים במהלך, כי הכדור פגש שם ברגל וחזר, אבל הכל מתחיל מהקלות שבה הטורקים חודרים לסל. יש הרבה מאוד גופיות אדומות מתחת לטבעת, ואז יותר קל כמובן להשתלט על הכדור. נעימי חוזר במקום ססון. סוף רבע שלישי בוולנסיה, יתרון של הספרדים, אלקזן צומח ל-73-55, שזה טוב לירושלים. תומפסון מצליח להגיע לכדור. הצד השני ג'טר מדייק. היתרון הטורקי כרגע עומד על נקודה אחת בלבד, 6.55 לסיומו של הרבע האחרון. סייטיס. קבל אותו עכשיו קאיה.
סימונס גונב לו את הכדור מצוין, ירושלים עכשיו צריכה לעלות ליתרון, נעימי עד הסוף, יהיו כאן 2 נקודות וירושלים חוזרת למשחק והיתרון שלה. הכל מתחיל מההחלטה הגנתית מצוינת של סימונס, הוא יודע שיסייטיס חוסם ואז מתגלגל החוצה, הוא נשאר איתו, זה מאפשר לו לבוא למהלך מאחורה, חטיפה טובה, ירושלים עם כמה מהלכי הגנה הופך את המשחק. 83-82 זכותה של הפועל ירושלים, חוזרת ולוקחת את היתרון. יסייטיס, עדיפה אחת מהידיים של הנטר, זה yocay החוצה, יישאר טורקי ל-14 שניות. kalmıştı. 3 iç saha galibiyeti yeterli olmuştu Galatasaray Cafe Crown için. Deplasmanlarda kaybettiği müsabakalar ancak sonrasında ikinci tur grubunda çok zorlu rakipler karşısında kendisi gibi grup ikilisi olarak çıkan ניסיון ללכת שוב פנימה, עדיפה אחת, עוד אחת, זה בידיים של דיז'ון תומפסון. ראית הכדור שלו עכשיו לג'טר. נעימי. ראית רעב עכשיו אצל תומפסון בהשתלטות הזאת על הריבאונד. זה היה תומפסון האנרגטי שירושלים רגילה ואוהבת לראות. Hücumun sona ermesine 16 saniye var. נעימי. נעימי מכניס כדור. ג'טר לקצ'ן שוט, וזה מדויק. דיברנו בתחילת המשחק על זה שג'טר, אתה לא יודע מה תקבל ממנו, אבל ביום שהוא חם, הוא חם, אז פה ג'טר כבר עם 9 נקודות ויד מאוד מדויקת. אנצ'יק נכנס שם על כל ההגנה. ירושלים צריכה לנצל את הדקות הלא טובות אצל הטורקים. סימונס עד הסוף, משיג 2, גם עבירה. ירושלים יזבק. כל הנקודות האחרונות באו מההגנה. פתאום, זה כרגיל, מתחיל מתומפסון, שפתאום מהדק את הברגים על וושינגטון, שלא מצליח לגעת בכדור, הולך חזק לריבאונד, כל השחקנים האחרים מתחילים לסגור, ורוב הנקודות בריצה של ירושלים היו תוצאה של עיבודי כדור או החטאות רעות של הטורקים בריצה בצד השני. וסימונס על הקו. Ukrayna'da baş hakem, İsrail takımı ayaktaydı. מדויק. יתרון 7 לירושלים, 5:48. הטורקים עכשיו ביתר שאת, כל דבר שהם עושים, בטח כשזה הרכז שלהם, כל דבר שהם עושים זה קאיה, זה כדי להוציא החוצה לשלוש. לא צריך להביא עזרא, הנה פה חילוף, אבל כל הזמן להישאר עם הקלעי. הנה קאיה, 4 שניות לזרוק, יסייטיס משתחרר, יוצא לו קצר, ריבאונד ירושלים, עוד מתפרצת, 2 שחקנים עד הסוף. מצוין, והכל נבע מזה שידעו שהוא הולך שהטורקים הולכים לשלשה. קאיה לא יכול לעבור את השחקן שלו בכדרור, נתקעים על השעון, וזה מאפשר לציפורים לרוץ לצד שני. ציפור סימונס עם עוד 2. בינתיים וושינגטון נכנס, הנטר סגר אותו יפה. אלה הדקות של ירושלים. האם זה רגע שבירה בגלאטסראי? זהו נעימי עכשיו, סמן תרגיל, אבל המסירה רעה. אבל יש נעימי כדי לתקן. חסרים שחקנים בהגנה, ג'טר מרחוק. הנטר מעיף שם שחקן, פיטבל אותו. מה זה דוחף? נושי, אבל אז זורק את הכדור מעבר לחצי, דקות בלבול של כולם. הנטר לשנייה חשב שהוא במגרש פוטבול. שופטים לא שרקו, ואז הוא הבין שהוא במשחק פוטבול. İki takım da adeta streetball'a döndürdü oyunu. Şimdi Galatasaray Cafe Crown ולנסיה בינתיים ב-17 הפרש על קזאן. 3. çeyreğe kaç sayıda girmişti Galatasaray? 7 sayıda girmişti. 4,5 dakikada, 5 dakikada 91-82. Kaya. 24 sayıydı. 24 daha yese 48 sayı olacak, rekor olacak evet. Rebound בידיים של סימונס. Farkı azaltma şansıydı, olmadı. Şimdi Jeter. Simons zorluyor iki נכנס עד הסוף, טרס סימונס, איזה רבע אדיר של